איך לבחור נכון עורך דין שייצג אותנו בעסקת נדל"ן? האם ללכת למכר או לשכן, או אולי לבחור בעורך הדין שפעם טיפל בי באיזה תביעת נזיקין, אולי הוא גם עוסק במקרקעין, או לבחור את עורך הדין שייתן לי את הצעת המחיר הזולה ביותר, אני רוצה הרי לחסוך בכסף. אבל מה הדבר הכי חשוב לנו בעסקת נדל"ן? אנחנו רוצים להרגיש ביטחון, אנחנו רוצים לישון טוב בלילה, לדעת שאין פה טעויות ושלא ידרשו מאיתנו כספים. והדרך להגיע לשם זה לבחור בעורך הדין שהמיקוד שלו זה עולם הנדל"ן. כי עולם הנדל"ן הוא כל כך רחב, הוא מכיל ידע מכל כך הרבה עולמות שונים וכל כך הרבה ניואנסים, ומי שלא עוסק בתחום באופן שוטף ומקפיד להתעדכן, אז בהכרח הוא מפספס והוא עשוי לגרום לנו לטעויות שיכולות להיות מאוד כואבות. אנחנו גם רוצים שעורך הדין יהיה לו מומחיות בעולם מיסוי המקרקעין. אנחנו רוצים שהוא ייתן לנו את העצה הנכונה, בזמן הנכון. אולי אם יש אפשרות לתכנן מס ולחסוך בכסף. בנוסף, אנחנו רוצים עורך דין שהוא יהיה זמין, שהוא יהיה נגיש, שהוא ינגיש לנו את המידע. אני מקפידה להנגיש את המידע ולהיות זמינה, ותתפלאו, זה לא דבר טריוויאלי. ודבר אחרון, אנחנו רוצים עורך דין שהוא לא מעגל פינות בדרך לחתימת חוזה כדי לחתום מהר, שהעסקה תיחתם. אנחנו רוצים עורך דין שאפשר לקרוא לו קרצייה. בעיניי זאת מחמאה.